דגם קולרי, ספה ארוכה עם אדום. האדום הזה משמש גם כשזלון. מחברים אותו או מפרידים אותו. הוא יכול לשמש גם אפילו כשולחן. שולחן קטן, שים עליו מגש. הספה היא ארוכה, היא בגודל של 2.65, עומק היא 7.90. בדים, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. זה היתרון שלה. שאפשר לבחור מה שאתם רוצים. יש לנו קטלוג באתר, ויש לנו קטלוגים בהזמנה מיוחדת שהמוכרן יוכל לשלוח אליכם, נציג המחירות שלנו, ישלח אליכם בוואטסאפ, תוכלו לראות וכמובן גם לבחור. הספה הזו יכולה לבוא גם כשתי ספות. אפשר לחלק אותה פה באמצע לבתים שיש בעיה, כי במעלית הספה הזו לא נכנסת ואנחנו לא רוצים מנוב, אז אפשר לחתוך אותה לשתיים, לא לחתוך, לייצר אותה בשתי חתיכות ולחבר אצלכם בבית. בקיצור, ספה מדהימה, דברו איתנו, יש לנו נציגי מחירות מעולים, אנחנו נשמח לעזור לכם, נשמח לייעץ לכם.